השבוע בסדר חברתי. יציבות הבנקים על סדר היום, מחוסרי דיור כבר מזמן לא. הם אומרים שאני עומדת בקריטריונים להיכנס לזכאות בכלל של, של דיור ציבורי. עתירה לבגץ, להחזיר את סמכויות התכנון לפלסטינים בשטחי C. Building and zoning laws are intentionally manipulated to make it almost impossible for a Palestinian to get a legal building permit. הגירוש לאוגנדה, ספין תקשורתי או מהלך ממשי? אם גרשו אותנו לאוגנדה, אני בטוח ששוב מאוגנדה גרשו אותנו מאיפה שהגענו לדרפור. זה מי אחוז אני יודע את זה. מתנגדים ואף מציעים חלופות לחוק פראוור. עקרונות המרכזיים של תוכנית האב הם שוויון, ההכרה והרב קיום, צדק חברתי. סדק הראות בחגיגות לציון 30 שנות פעילות לקידום שותפות דו-לאומית. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. לפני מספר חודשים דיווחנו על משפחת ג'מאלי שפלשה לדירה נטושה של הדיור הציבורי שבבעלות חלמיש בדרום תל אביב. במהלך ליווי המשפחה ביום הפינוי, בו הם התבצרו בדירה, נמצא להם פתרון דיור על ידי המדינה. השבוע נודע לנו על משפחה נוספת, אם ושני ילדים, שהתבצרה שוב באותו מבנה, ברחוב חירותנו 44 בתל אביב. הם אומרים שאני עומדת בקריטריונים להיכנס לזכאות בכלל של, של דיור ציבורי, כי זה משלוש ילדים ומעלה. אז מה, אני אכנס להיריון? ללא קשר לקריטריונים המחמירים לזכאות, בעמידר חשפו שנה שמאות דירות עומדות ריקות, בזמן שיש אלפי זכאים שמחכים לדירה, לפעמים יותר מ-10 שנים. אני פשוט פלשתי. למה? ממקום שידעתי שיעשו לי את מה שעושים פה, לאימהות האלה, לאנשים האלה, למשפחות האלה. ואני פשוט התקדמתי צעד אחד קדימה. יש חוקים שנוגעים לפלישה, לאחר שמישהו נמצא בפלישה במשך 30 יום, צריך צו בית משפט כדי לפנות אותו. במשך 30 יום הראשונים הם יכולים להגיע מתי שהם רוצים בלי צו ופשוט לפנות. היום זה היום ה-30 מתוך העניין, ולכן גם אתמול וגם היום היו פה פעילים שבאו לסייע. השבוע פרסם בנק ישראל אזהרת דיור. 3 מתוך 10 משפחות עלולות לא לעמוד בתשלום המשכנתא ולמוטט את יציבות המערכת הבנקאית. אין ספק שמבחינת הפוליטיקאים ופקידיהם, יציבות הבנקים היא בסדר עדיפות גבוה יותר ממוניקה וילדיה. ומדיור של ישראלים לדיור של פלסטינים. הריסות מבני מגורים, מבנים חקלאיים ובורות מים הם דבר שבשגרה כשמדובר באוכלוסייה הפלסטינית בשטחים, אך דיון מעמיק לגבי היעדר האפשרות החוקית של פלסטינים לבנות על אדמתם אינו שכיח. בשנות 71 הופקעו סמכויות התכנון מהפלסטינים והועברו לידי המנהל האזרחי והצבא. מאז כמעט כל בנייה הופכת ללא חוקית. בחודש אוגוסט הגישו מועצות הכפרים הפלסטינים יחד עם קואליציה של ארגוני זכויות אדם עתירה לבגץ בבקשה להשיב לידיהם את ועדות התכנון בשטחי C. Building and zoning laws are intentionally manipulated to make it almost impossible for a Palestinian to get a legal building permit in area C. A family needs to build a house, but they can't do it. And when they do so illegally, because they have no other choice, they become criminals against their own will, so to speak. Their home can, and in many cases, is demolished. המצב התכנוני בשטחי C סותר את החוק הבינלאומי. לכן לעתירה צורפו חוות דעת של מומחים המסבירות את אי החוקיות של המצב. An occupying power has to respect the local legislation. The local legislation was the Jordanian legislation before 1967, which foresaw 3 levels of planning committees. And Israel as an occupying power has changed this, has abolished the local and the district planning committees. And there's only a higher planning committee with subcommittees which are only staffed by Israeli civil administration and military personnel. And here
This planning regime did not enhance civil life, and only 1% of the occupied territories is open for building for the Palestinian development. In the settlements, there are 16 functioning planning committees, special planning committees, which are made up mainly of settlers, while for the Palestinians, there's zero such planning committee. So this is an obvious discrimination, even if for a moment we forget that the settlements shouldn't be there. באמצעות העתירה, משנים ארגוני זכויות האדם והוועדות המקומיות אסטרטגיה. במקום לנסות ולהציל מהריסה מבנים בודדים, הם מנסים להחזיר את סמכויות התכנון לפלסטינים, כפי שהיה לפני 1971. אנחנו נמשיך לעקוב ולדווח. ולכתבה המרכזית. לאחרונה הודיע שר הפנים גדעון סער כי אחרי החגים תחל ישראל בגירושם של מבקשי מקלט לאוגנדה במסגרת הסכם שהושג בין המדינות. מאוחר יותר, בכירים במשרדי הממשלה בישראל ובאוגנדה הכחישו את הדברים. על המשמעות של הצהרת השר והכחשתה בכתבה הבאה. אני הייתי בפגישה במשרד הפנים לפני כחודש ודיברנו עם... דיברו איתנו שם שאתם כדרפורים יש לכם אופציה של עוד מדינה שלישית קוראים לאוגנדה ואפשר לגרש אתכם לשם. אז אמרתי שבאמת זה בסדר גמור כי אני, זה לא מפתיע אותי ואתם יכולים לעשות את זה. אבל השאלה, איך אני יכול לקבל מעמד שם? מי בודק את הסיפור האישי שלי? אתם פה או שם באוגנדה או האום? אמרו לא אנחנו, לא הם ולא האום. אנחנו אין לנו, כי לא יכולים להבטיח לכם מי עושה לכם את זה. בשיחה שקיימנו עם מנכ"ל הארגון יוזמת זכויות הפליטים הבינלאומית באוגנדה, הוא העריך כי גירוש כזה אכן יכול לצאת אל הפועל. Not the first time I'm hearing it. I have heard it before, some at least about 2 years ago. There was a mention about a possible agreement between Uganda and Israel to have these people deported into their countries. And in particular, given the kind of close relationship that, and in recent times, the various visits by Uganda officials to Israel. So it's no surprise that something like that came up. החוק הבינלאומי אמנם מאפשר העברת מבקשי מקלט ממדינה אחת לאחרת כחלק מביסות הנטל. זאת בתנאי ששתי המדינות עומדות בחוקים הבינלאומיים בכל הקשור לזכויות פליטים. מבחינתם של ארגוני זכויות האדם בארץ, הודעתו של גדעון סער על הסכם עם אוגנדה בדבר גירוש מבקשי המקלט היא בסך הכל ספין, שגם הוא מיועד להפעיל עליהם לחץ לרצות לעזוב את ישראל לכאורה מרצון. יש איזה כנראה שיחה בעל פה שנוגעת כנראה לאיזשהו שילוב של, של פליטים ו, וכנראה גם נשק ו, ו, ומדובר כנראה בכמה מאות ש, ש, שמדברים על, עליהם באותה שיחה בעל פה. מבחינתנו זה כלום למעט זה שזה עוד ניסיון הפחדה מיני כמה ש, שממשלת ישראל נוקטת כדי לנסות לעודד את מה שהיא קוראת לו גירוש מרצון שאיננו מרצון. למה לא מרצון? כי כשמחתימים אנשים שנמצאים בכלא ומאיימים עליהם בהמשך שהות בלתי מוגבלת בכלא, למעט אם הם חותמים על מסמך, זה לא מרצון. ישראל קוראת לזה מרצון. ברשות האוכלוסין והגירה סירבו להתראיין בשלב זה, אך מסרו כי אין כל כוונה לגרש מסתננים שהם אזרחי סודן או אריתריאה, ואם תתקיים פעילות, היא תופנה ליציאה מרצון של אזרחים אלה. אם גרשו אותנו לאוגנדה, אני בטוח ששוב מאוגנדה גרשו אותנו מאיפה שהגענו לדרפור, זה 100% אני יודע את זה. קשה לומר אם העסקה בין ישראל ואוגנדה אכן תצא לפועל אחרי החגים, כפי שהצהיר שר הפנים, אכן ספק שישראל נחושה להרחיק את מבקשי המקלט מעבר לגבולותיה. עד אז נוכל לנצל את חג הסוכות כדי לערר בקווי הדמיון שבין בני ישראל שישבו בסוכה בדרכם לארץ, לבין המציאות של מבקשי המקלט שחיים עמנו. חוק פראוור, שיוביל לנישול עשרות אלפי בדואים מאדמתם, צפוי לעלות להצבעה בקריאה שנייה ושלישית בכנסת. ארגוני חברה אזרחית בשיתוף הבדואים התכנסו בראשית החודש כדי לדון במשמעות החוק ובדרכים להתנגד לו. ואחרי שהכינו את התוכנית, הם בנו לבדואים. אמרו חבר'ה, יש לכם תוכנית מוכנה. אני חושב שכל הסדר צריך להיות בנוי על איזושהי הסכמה מסוימת. אתה לא יכול לבנות הסדר שהוא 70% אכיפה ו-30% הסכמה. זה לא יעבוד. המשמעות היא לקחת את כל הבדואים בנגב ולהפוך אותם לאויבים. להילחם בהם בכלים כמו שנלחמים, זה אומר שכל יום להרוס ומשפטים.
המתנגדים לתוכנית פראבר הציגו תוכנית אב חלופית עבור היישובים הבלתי מוכרים בנגב. עקרונות המרכזיים של תוכנית האב הם שוויון, ההכרה והרב קיום, צדק חברתי, תכנון עבור הקהילות ואימן, הפי סטנדרטים מקצועיים, הכרה בכפרים במקום מושבם, התחשבות למעשה באורך החיים ובמבנה החברתי ובמערכות הקיימות, במערכות גם, והם אלה שמתווים את כיווני הפיתוח, יתפו את כיווני הפיתוח בכפרים, הפרדה בין הקרקע או הסדר, הבעלות על הקרקע לתכנון, לזכויות התכנון, הגדרה של הכפר הבדואי כסוג יישוב ייחודי כמו הקיבוץ, המושב, הכפר הערבי ושילוב של היישובים הבדואים של הכפרים הלא מוכרים במטרופולין באר שבע וכינון של מרחב יהודי ערבי משותף. אנחנו יש לנו באמת את הצדק שלנו ואנחנו מאמינים בזכות שלנו על הקרקע שלנו בכפרים שלנו שאנחנו לא לוותר עליו בשום אופן ובשום פנים. נראה שהעיסוק הציבורי בסוגיית היישובים הבלתי מוכרים בנגב יכול להוות הזדמנות להתייחס אל תושבי הנגב הבדואים כאל אזרחים שווים. כדי שזה יקרה נחוצים שיתוף המבוסס על דיאלוג אמיתי ומעורבות של כלל הציבור כראוי לחברה דמוקרטית. ולסיום, ביום שלישי 24 בחודש יקיים סדק הרעות אירוע חגיגי לציון 30 שנות פעילותו. הארגון פועל לחינוך והעצמת נוער וסטודנטים יהודים ופלסטינים בישראל במטרה לקדם שינוי פוליטי וחברתי על בסיס שותפות דו-לאומית. האירוע יתחיל בפאנל בנושא חינוך ועידוד נוער לאקטיביזם, ימשיך בארוחת ערב חגיגית וטקס הוקרת פעילים, ויסתיים בהופעה של סיסטם אלי ולהקות נוספות. האירוע יתקיים בתיאטרון אסריה ביפו העתיקה. פרטים נוספים בדף הפייסבוק של סדק הרעות. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.